איך להציל סוללת דיוולט שפרקה את עצמה ועכשיו לא ניתנת לטעינה מחדש? כמו שאפשר לראות, הבטריה הזאת בטעות נשארה עובדת והיא נפרקה לגמרי. וכאן יש לי בטריה מלאה. אני שם את הבטריה שנפרקה במתן ובעצם לא קורה כלום, כאילו אין שום טעינה. אני אוציא אותה ואני אשים את הבטריה שהיא טעונה במלואה ואפשר לראות שהיא עובדת ממש סבבה. קיצור, מה שגיליתי זה שאפשר לחבר ביניהם כמו כבל הצתה. לכל בטריה יש B פלוס ו-B מינוס, מחברים פלוס לפלוס ומינוס למינוס.